כולם מכירים את המעשה, את הגמרא. הוקירו נשייכו, כי איכי דתתעטרו. שמעתם? כבד את אשתך, תיקר אותה, תזכה לעשירות. אז פעם הרב אברג'יל, תקשיבו טוב, הסביר, הרב אברג'יל זצ"ל הסביר, מה, איך זה פועל? איך זה פועל? הוקירו נשייכו כדי שתתעטרו. תכבד את אשתך, תייקר את אשתך, תכבד אותה. קיצור, יש לך כסף, מעשרות תן לרב, שער כסף פרזר עליה. הבנת? ואז אתה תתעשר, תזכה לעשירות. תייקר, תייקר את אשתך, תתעשר. הוקירו נשייכו כדי שתתעטרו. כדי שתעשיר. אז הוא הסביר איך זה עובד. אז הוא אומר כזה דבר. האדם הראשון התקלל כללה. מה הכללה שהייתה לו? בזיעת אפיך תאכל לחם. יפה. מי שאין לו אישה והוא לפעמים שואלים את השאלה הזאת, הוא אומר איך אני אתעשר? תתחיל להתחתן, חבל זמן, אתה מבזבז את הזמן, צדיק. הוא רוצה להתעשר בלי חתונה. אין איזה דבר. תתחתן, הוא ידאג לך שתהיה עשיר. לכן, הוא אומר, אדם הראשון קיבל גזרה, כללה, הכללה שהוא התקלל, בזיעת אפיך תאכל לחם. אין מה לעשות. עד שאתה תראה את הכסף, צריך המון זיעה, המון השקעה, השתדלות, ויש גם את השלבים שאמרנו פה עם ביטחון ואמונה. אז הכללה הזאת קיימת. לעומת זאת, גם האישה, אחת מהכללות שהיא קיבלה, מה הכללה? כתוב, ואל אישך תשוקתך, והוא ימשול בך. זאת אומרת, יש לך תשוקה לגבר שלך, והוא ימשול בך. זאת אומרת, לא הממשלה. הוא יהיה פה, ואת תהיה פה. לא במטבח, אבל פה. והוא ימשול בך. איזה כללה שהתקללה האישה. אז איך אני אהיה עשיר? אומר הרב ברג'יל, תראה איזה יופי. האדם קיבל את הכללה של בזיעת אפיך תאכל לחם. אם האדם ייקר את אשתו ויכבד אותה וישים אותה למעלה במקום הראשון, יוצא שבעצם האדם לקח את הכללה שבורא עולם נתן לאישה וחתך אותה. אומר, אתה חותך את הכללה שהגיעה לאשתך, עד כדי כך היא חשובה לך, אתה דואג לה? אני אגרום לזה שאני חותך לך את הכללה שלך. אין בזה את אפיך תאכל לחם, הכסף יגיע אליך כבר אוטומטית. הבנת? אם אתה משתנה ואתה מבטל את הכללה של אשתך, אז בואו להם מבטל את הכללה שלך. אבל זה רק מי שמפזר והוא לא מפחד. תן לה את הכרטיס אשראי. מה אתה מפחד? מה יכול לגייס? אין כסף בבנק. תהיה רגוע. תהיה רגוע. הוקירו נשייכו כדי שתתעטרו. ברגע שאתה תייקר את אשתך, אתה תזכה לאושר.